שם, בחוץ, יפה. יבשה זה בחוץ. אוקיי. כולם לים. יפה. ליבשה, מהר. איזה כיף. עכשיו אני מתחיל לבלבל אתכם. מה אתם אומרים? אני עושה את זה קצת... יפה. אוקיי, אז תהיו מוכנים לא לגעת במצנח. אסור, זה מים עמוקים, תיזהרו. אוקיי? עכשיו כולם נכנסים ליבשה. נכנס לים. אמרתי יבשה. לא נורא. תישארו בחוץ, ממשיכים שוב. כולם לתוך הים. יפה. יבשה. יפה. עכשיו ליבשה, כולם. נכנס למים העמוקים. אוקיי, יפה. עכשיו יש לנו עוד דבר שקוראים לו ים בשל. אתם מכירים? זה רגל בתוך הים ורגל ביבשה. יפה? תראו לי את הרגל בפנים, רגל בחוץ. כל הכבוד, זה ים בשל. אוקיי? יפה, זה ים בשל. כולם לים? כולם לים? ליבשה? ים בשל? יפה, ים בשל, יפה. יבשה? אמרתי, בלבלתי אתכם קצת. לא נורא. עכשיו שימו לב עוד משחק נחמד שקוראים לו משחק הצבעים. אני אומר צבע, אז מכירה וכולם עומדים עליו, אוקיי? כולם עומדים על הצבע האדום, כולם עומדים על האדום. יפה מאוד.